חני, חני, בואי מהר, הראשון שלא נפתח. חני, חני, תעזרי לי, הראשון שלא נפתח. אם לא תבואי מהר, כל הפיפי יברח. ליונתן, למשל, יש אוסף גדול של מטבעות, המון מטבעות. וענת שאלה את יונתן, מאיפה יש לך כל כך הרבה מטבעות? הוא סיפר לה שהוא מקבל מטבע אחד של שוקולד בכל פעם שהוא עושה קקי בסיר. נכון? גם ענת מקבלת פרסים, אבל לא מטבעות של שוקולד, אלא כוכבים. רוצים לדעת איך? איך? ענת סיפרה ליונתן שהיא מקבלת כוכב כשיש לה שבוע שלם של שמש. יונתן לא הבין למה היא מתכוונת, אז אחר הצהריים כשהוא בא לבקר את ענת, היא לקחה אותו לחדר שלה והראתה לו את הלוח שמש גשם שלה. הוא לא הבין עדיין. יונתן עדיין לא הבין למה היא מתכוונת. אז ענת סיפרה לו שבבוקר כשהיא מתעוררת והמיטה שלה יבשה, היא מציירת שמש. יונתן הסתכל על השמש ושאל את ענת, אז מה את מציירת כשאת מתעוררת והמיטה שלך רטובה? ענת צחקה ואמרה, גשם! שהמיטה רטובה, נכון? אני מציירת גשם! אני לא ישן לבד, במיטה שלי ישן גם דובי נחמד. בבוקר הסדין של הדובי יבש, ובשעה גם השמחה, רק בסדין שלי יש לולית, ובשמחה שלי יש בריכה. הבוקר התעוררתי ולא הייתי רק טוב, כמה שזה טוב. במיטה כי ישנתי נהדר, לא בא